זה אוטו רגיל? זה לא אוטובוס? כי זה נראה כמו אוטובוס, כי יש חלון גדול ויש מקום גבוה לשבת. זה החלון שהבית. כן, אבל זה כאילו אוטו. זה אוטובוס. אז אולי זה מסעית? גם במשאית יש מקום גבוה. לא, אוטובוס. אוטובוס. הנה נוסע כאן. שהוא יוצא להיכנס לתוך האוטובוס שלי. תעצור. בוא נוסע. הוא יושב לידי. הלך רגע. אוי, אתה בסדר? כן. זה כאב? לא. נבהלתי. אבל אני מתגעגע לעדי. אוי. וגם למיכל. אוי, נכון, הם חמודות? ובדרך ראיתי ברדים יפים. אחד בצבע ורוד, אחד בצבע גוף, אחד בצבע לבן, ואחד בצבע אדום. איזה יופי, איזה יופי. לא ראיתי אחד בצבע אדום, ראיתי רק אחד בצבע ורוד, אחד בצבע גוף, אחד בצבע לבן, וזהו. יפה. עכשיו, אני בוא אביא- נתחיל. אני אביא לכם לשתות עכשיו, או אתם רוצים עוד לשחק? שנופל שם לשחק נראה טלוויזיה ונשתה מצפית. בסדר. בא לכם אולי להמשיך לראות את... איך קוראים לזה? מה שהתחלנו לראות ביחד עם דורותי. הקוסם מארץ עוץ. לא. בא לי לראות משמר היום. משמר אריות זה יותר יפה מהקוסם מארץ עוץ? אבל לא ראית את זה עד הסוף. אבל כבר מזמן לא ראיתי משמר האריות. אבל גם מזמן לא ראינו הקוסם מארץ עוץ, אפילו לא סיימנו לראות את זה עד הסוף. אתה בכלל לא ראית עד הסוף את הקוסם אני לא מארץ עוץ. רוצה לראות על הסוף. למה? זה יפה. יש לזה סוף מאוד יפה. זה משמח. אבל כמעט הגענו לסוף הבא. לא. לאיזה פרק הגעתם עם אבא? שהיא פוגשת את האריה. אז ההתחלה רק. לא, זה לא התחלה. זה מהפרקים הראשונים, רק ב10 פרקים הראשונים היא פוגשת כל פעם מישהו אחר. אחר כך היא ממשיכה לטייל איתם. לא, ההתחלה שהיא בבית שלה. זה ההתחלה. זה ההתחלה, זה הפרק הראשון, אבל יש עוד הרבה פרקים אחרי זה. מיליונים. לא מיליונים, זה 50 ומשהו פרקים. אפשר לראות מי.